During the late 1970s, Reb Avraham Zigman was starting on the path of return to Judaism. At the time, he was working as a music radio host for Israel's Kol Yisrael. ב-79 הגעתי ליחידות הראשונה אצל הרבי. זה היה בתקופת החגים. ואז לא היו, באמת, הרבי לא שאל שאלות, אלא היו נוהגים להכניס פתק עם השאלות שאתה רוצה לשאול, או עם הנקודות שאתה רוצה לדבר עליהן. אחת הנקודות שאני רשמתי שם זה ביחס לעבודה ברדיו. האם ממשיך לעבוד? האם זה נכון לעבוד שם? אז ראשית הרבי התייחס בכלל למדיום של הרדיו כרדיו. ואמר שבעזרת המדיום הזה ניתן להפיץ וניתן להגיע ולהיכנס למקומות שבאופן רגיל קשה להיכנס אליהן. אפילו התבטא ואמר שמקומות שהדלת סגורה אליהם, הרדיו יכול להיכנס דרך המקומות שלו. והוא אמר שזו מעלתו של הרדיו, זו מעלתו הגדולה של הרדיו. שתי נקודות הוא כן ציין, ועליהם הוא דיבר. הנקודה הראשונה הייתה לא לפגוע בזולת. כשמדברים על פגיעה בזולת, הרי אנחנו יודעים שהרדיו משמש לדיבורים כמעט אינסופיים של אינספור אנשים. ואם אתה רוצה או לא רוצה, אתה יכול לגעת בלשון הרע או בלשון מעליבה, או איכשהו לפגוע במישהו אפילו אתה לא רוצה, ולכן אתה חייב לשמור על מוצא פיך, זה דבר ראשון. הדבר שני שהוא אמר לי, לשמור על ניקיון. זאת אומרת, מזה הבנתי למשל, שירים שיש בהם מילים לא נקיות, פשוט לא לגעת בזה, לא לשדר את זה. בעצם אותה יחידות הייתה שב-81 פניתי למנהל הרדיו דאז גדעון לב-ארי, וביקשתי ממנו אם ניתן היה לסדר שידורים של שיעורים בספר התניא. לצורך זה הצעתי את הרב עדין שטיינזלץ, צבן ישראל, שיעביר את השידורים האלה, ואכן גדעון לב-ארי קיבל את ההצעה, ומדי יום ראשון הייתה חצי שעה של שידורים ברשת א', שהייתה אז רשת מאוד חזקה, והגיעה לקצות תבל, עד כדי כך אני יודע שהתארגנו חוגים ברוסיה, שהייתה אז סגורה מאוד, ושמעו את הרב עדין נותן שיעורים בספר התניא, שכמובן השפיע אחר כך הלאה והלאה. עמדתו של הרבי הייתה שמי שניחן בכישרונות מסוימים חייב לנצל אותם. ואם הוא לא מנצל אותם, אז הוא פוגע בבריאה, עד כדי כך אמר. וסיפר לי סיפור מהגמרא על רבי יהודה הנשיא, שהיה מכבד השירים. ככה יש בגמרא, ושאל אותי הרבי, מה זה השירים? והוא ענה, השיר זה אחד שיש לו הרבה כסף וזהב. ככה אמר לי, הרבה כסף וזהב. אבל לא דווקא כסף וזהב גשמיים, אלא כישרונות. ורבי היה מנצל השירים אז, מכבד השירים, באותה תקופה, כי זו הייתה תקופת מעבר בחיי העם היהודי. ולכן הוא ניצל כל מי שהיה לו כישרון מסוים לבסס את היהדות. רבי יהודה הנשיא עשה את זה. ואז הרבי אמר, מה הלקח לימינו? שכל מי שיש לו איזשהו כישרון מסוים, ולא משנה באיזה תחום, אבל שהוא מוכשר לדבר מסוים, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא נתן לו את אותה תכונה חיובית כדי לעזור בהפצת התורה, בהפצת היהדות, בהפצת בכלל דברים חיוביים בעולם. ואם אין אדם עושה כך, הרי שהוא פוגם בבריאה. מדוע?
מפני שהקדוש ברוך הוא מאמין בו ונתן לו את כוחותיו כדי לנצל את אותם דברים.